ברוכים הבאים לפרונטירס, מדע לצעירים, כתב העת הדיגיטלי בו צעירים סוקרים ומבקרים מאמרים מדעיים שכתבו מיטב המדענים בעולם. היום עומדים לשיפוט מאמריהם של דוקטור מאי רושטוב ופרופסור כוכבה שבילי חלב. ובצוות הסוקרים הגולשת מאיה שרוצה לדעת מה קורה במוח שלי כשאני ישנה? חוקר המוח שלנו דוקטור רושטוב כתב מאמר בדיוק על זה לפרונטירס. מאיה וצוות הסוקרים מתלהבים מהמאמר, אבל לא נראים מרוצים. המאמר מסובך מדי. דוקטור רושטוב מתבקש לשכתב את המאמר, להסביר את הנושא באופן יותר ברור, ולהשתמש במונחים ודוגמאות מובנים יותר. בפרונטירס תוכלו לצלול לעומק התחומים הכי מרתקים של המדע באמצעות מאמרים אשר נזכרו והשתפרו בזכות צעירים כמותכם. ו... יש לנו הבנה מוחלטת! בפרונטירס הגולשים הם לא רק הקוראים, אלא גם האורחים. דואגים להנגשת מדע מורכב בתחומים כמו מוח, חלל, רפואה, סביבה ומתמטיקה לילדים בכל העולם. גם אתם יכולים להצטרף לצוות האורחים שלנו, לבד או עם הכיתה שלכם, ולעזור למדענים להסביר לכם ולחבריכם רעיונות מדעיים. פרונטירס, מדע לצעירים, הוא מיזם בינלאומי חינמי אשר בו משתתפים בהתנדבות חוקרים מובילים מישראל ומכל העולם, וכעת הוא זמין גם בעברית. ייכנסו לאתר ובואו לקרוא על מחקרים מרתקים בשפה פשוטה וברורה. אז תקבצו לביקור!